אתכם, פה אתם רואים פה, זה חצי קלאץ' עם רק USB. כן, אבל לא השתמשתי בו. בוא נסדיר לך על זה שלא יכולים להיות יחיד פה. רגע, תגידו לי. אתה הנשק, אתה בטח גם לעזור עם תחילת המנגון המבטא. הנה, שאתה עם איתה נשק, לא גב, לא גב. שתתם איתה נשק. כמו שאני מדבר מעכשיו, אם אתם רוצים להגיד משהו, אני מדבר לך רק בשביל החברים. לא, לא. טוב, מה אתה אומר? יאללה, תפיסת התאים, שאתה ביצוד. עכשיו למטה, אפילו מסמק, אפילו מסמק. 500 עשית מתאים. תראה מה שואל למטה, תח. עוד שתי שתיבה, תח. תח. אתה רוצה להרוג אותם מהר יותר? בוא נראה אם הם יודעים את זה יותר בעצמם. בודקים שמור איש. אני לא גלובל, בואי. דרך שאני מדבר מאיתן, אני אשתבר גם צאונה, אז אני אשתתה עם כולם בדק לטק.